שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 ביוני 2016. מכירים את הרגעים האלה שבהם אנחנו נמצאים ברכבת שיוצאת מהתחנה ואתם מרגישים איך הקטר מושך אחריו בקושי את כל הרכבת ומתחיל את התנועה שלה קדימה. פעם הגלגלים היו מסתובבים ככה על המסילה עד שהוא היה מתחיל לתפוס את המהירות ו... להימתח קדימה אל האופק. וברגעים האלה יש איזושהי תחושה של הקלה, כי הרוח שווה וחוזרת אלינו דרך החלון, ופתאום המועקה, העייפות, החום מוקל. וזה בדיוק הימים, אלו בדיוק הימים שאנחנו נמצאים בהם כרגע, כשמרס היום סוף כל סוף, אחרי שמי סוף אפריל היה ברטרו, מתחיל את התנועה שלו קדימה, ואנחנו רואים איך הפעולות שלנו סוף כל סוף יכולות לתפוס כיוון, יכולות לתפוס מהירות. סוף כל סוף הריקוד המטורף הזה של צעד קדימה, צעד לאחור, יכול להיפסק ואנחנו יכולים לשים אותו מאחור. אבל כפי שאמרתי לכם גם אתמול, ממה אנחנו צריכים להיזהר? אנחנו צריכים להיזהר מתוצאות או פעולות רגשיות לא מאוזנות. מה גם שמרקורי, כוכב הניווט שלנו, המחשבה שלנו, ניווט שלנו בחיים, המחשבות שלנו והמילים שלנו, נכנס לסרטן כבר היום בלילה או מחר, ויעשה את כולנו יותר רגשיים, רגשניים ודרמטיים, באיך שאנחנו חושבים, איך שאנחנו מדברים, ואיך שאנחנו מזיזים את החיים שלנו קדימה, איך שאנחנו מנווטים אותם קדימה, ההחלטות שאנחנו עושים. ולכן זה עוד יותר חשוב לשמור, לא להתנהג בצורה שהיא לא רציונלית, ושהיא מונעת מתוך התסכול, שהיה בעשייה שלנו לאורך כל כך הרבה זמן, אלא לעשות דברים בצורה מאוזנת, בצורה מחושבת, בצורה שקולה, שמסתכלת גם על התוצאות ארוכות, הטווח של הדברים. הסיבה שהזהרתי אתכם מאלימות אתמול, וגם היום אני עושה את זה, היא בגלל שאותו תסכול, כמו שנהיה לחץ רב בתוך איזשהו מיכל, שהרבה זמן רצה להיפתח, וסוף כל סוף הוא נפתח, צריך להיזהר שהמכסה הזה לא יעוף לנו בפנים. אם אנחנו בני אדם לא מאוזנים, הפעולה שלנו יכולה להיות קיצונית מדי. אם אנחנו צריכים להיזהר מכעס, מעצבים, מפעולות לא מאוזנות, מסיבות רגשיות, אידיאולוגיות אחרות, מאנשים בסביבה. אז היום אנחנו מתעוררים אל ירח שהוא עדיין בתלה, הוא נמצא במולות לג'ונו, הכוכב שאחראי על מערכות היחסים ארוכות הטווח שלנו, הוא בשישית למרקורי. זה זמן מצוין לדבר על הצרכים שלכם בתוך מערכות יחסים. זה זמן מצוין לתקשר את הדברים החוצה בצורה שהיא יותר רגועה. הירח הופך להיות שחור מרבע ל-11 בבוקר ועד השעה 1 בצהריים. זה לא יהיה זמן טוב להתחיל דברים חדשים, ליצור קשרים חדשים, ליזום פעולות שאתם עושים פעם ראשונה וכדומה. הוא נכנס לשור לאחר מכן, ובלילה יש כבר אנרגיה הרבה יותר רגועה של משושל השמש, שזה זמן שיכול להיות לילה מאוד נעים ומאוד כיפי ומאוד שמח אפילו. זהו פחות או יותר להיום. אני מקווה שהתנועה חזרה קדימה של מרס תעשה לכם טוב, תנצלו את הזמן הזה באמת, למצוא את המסילה שלכם ולהיות אותו הקטר, וליהנות מהרוח שחוזרת לכם דרך החלון. תודה רבה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.